היי בנות, אני, מה שאני עושה ללקוחה, יש לה אירוע והיא לא רוצה משהו יותר מדי מנצנץ וגם לא צבעוני. אז מה שאני עושה, אני עושה לה את הבייבי בומר, ההפקה שלי הלבנה עם הטיפה נצנצים, ואני שמה את השברי זכוכית המוכנים, ורק באצבע קישוט אני אעשה לה קצת יותר מנצנץ. אגב, לא שאלתי אותך, איך את עם אבנים? אוהבת. אז רק באצבע הזאת. כן. אנחנו נעשה שיבוץ, משהו מאוד מיוחד, בגלל שזה אירוע. את רואה את אלו? את לא מכירה. לא. פשוט מהממים. אני לא ממלא הכל, אני משאירה טיפה חלקים ריקים כי יהיו גם אבנים. סברובסקי עם זה, חבל על הזמן. ושנייה, יש לי עוד הפקה, אני לא יכולה לוותר. הנה, זאת. זאת. שהיא מדהימה, אני מתה, אני מתה. אני מתה, תראי. תראי, רק אצבע אחת. כן. בסדר? אני פשוט רוצה אותה נוצצת בכל דרך אפשרית, גליטרית. שוח, אני חולה על נצנצים. שוח, אני חולה על נצנצים. כן, עכשיו זה להיט. ברמת אביב הם עושות ככה? לא, הכי פשוט. אפילו הם לא עושים את הצבעים הרקיעים. די. הם עושים הכי בהיר. מה הם אוהבות? פרנצ'ים ולאק ג'ל? פרנצ'ים ולאק ג'ל, כן, אדום, ברור, בהיר. תראי, את רואה את המראה? רק זאתי. והשאר שקט, אפשר להגיד על זה שזה גם שקט. לא, את יכולה להוסיף, פה אין לי בעיה. לא, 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 את תראי שזה יהיה מספיק. טוב, אז אני ממשיכה, בנות תסתכלו. כולכן מכירות את האפקט זכוכית. זה גם הזכוכית, אבל הוא יותר דק. אפשר להדביק את זה גם על ג'ל? כן, על הכל, בגלל שהוא דק. כמעט כל דבר היום שאני רוצה להשתמש בו מבחינת נצנצים, גליטרים, כל מיני מוטיבים, אני תמיד מחפשת את החומרים הכי דקים, שהם לא תופסים עובי, כי היום אנחנו משתמשות בג'לים, וכדי לשים את זה על ג'לים, את צריכה שהנצנץ, שהגליטר, יהיה דק, לא יהווה. פעם היינו יכולות ללכת לחנויות של כל מיני קוסמטיקה וכאלו, ולקנות נצנצים בקופסה של 10 שקלים. העניין הוא שהם מאוד מאוד עבים לג'לים, ולכן פה אני עושה את זה קצת שונה. את רואה, אני עושה את הנצנצים פה. מבינה שיהיה מעניין.
אצבע אחת כאן, אצבע אחת. כן, לא חייב להיות אותו דבר, בטח. אפילו חשבתי לעשות פה שתיים. גם אני רציתי להגיד לך. אז כאן שתיים ושם אחד. אני אוהבת מאוד לגוון. בקיצור, מה שבאתי להגיד, זה באמת, פעם היינו קונות את כל הנאצנצים והגליטרים האלו מחנויות של קוסמטיקה, ואת יודעת, את מכירה אותם, קופסאות של 10 שקלים. אבל הם מאוד עבים, מאוד עבים. כאילו, אם את תשימי את זה על הג'ל, ותשימי טופ קוט, זה כזה, זה יקצץ פה. ולכן חשוב להשתמש בחומרים שהם קצת יותר דקים, ואז זה מתיישב טוב. אני ממש אוהבת. כל מה שקשור לגליטרים, וואו. יש לי גם הרבה לקוחות שאוהבות גליטרים. זה באמת מזל. יש הרבה בנות שמדברות איתי, שאומרות לי איזה בסה שאין לי לקוחה לזה. כן, כמו שאת אומרת לי. אני עושה לך חיית שלי. נו, כן. אבל נגיד בעבודה, שם לא אוהבות. פרנצ'ים, לק ג'ל, משהו מאוד פשוט. יפה, אבל כאילו אין, את לא יכולה עם היצירתיות שלך. שלום. איזה חמודה. ואחרי שאני שמה את הזכוכית, אתן רואות בנות, זה כזה דק, זה כזה כיפי, ואני מתה פה, אתן פשוט לא מבינות. אתן לא מבינות איזה כיף זה. בעצם אתן כן מבינות. כל מי שאוהבת את התחום, יודעת כמה זה כיף. להיות יצירתית, ושלקוחה נותנת לנו, רגע, סליחה, ושלקוחה נותנת לנו את החופש הזה לעשות מה שבא לנו. איך שהיא אמרה לי שיש לה אירוע בר מצווה של הבן, זהו, דינג. אמרתי זה, אני קובעת, אין מצב. כמה שיותר גליטרי, כמה שיותר מנצנץ. אין, זה אין, זה החיים, אין. זה נותן לנו בריאות, שתדעו לכם. זה פשוט נותן לנו בריאות. לי בכל אופן, זה נותן בריאות. ואתן יודעות מה יפה בזה? שזה אקווריום. אני הולכת לבנות לה מעל. אני רק אעשה את האגודל. הולכת לבנות לה מעל, וזה גם נראה אפקט של תלת ממד. וגם שום דבר לא זז לה. אין יותר כיף מזה. מישהי פעם אמרה לי שהיא לומדת, זה היה מזמן, ושהמורה שלה אמרה לה, מה פתאום אקווריום? זה משהו ישן, וכבר לא עושים את זה. פשוט שטויות במיץ. עבודות של אקווריום הן עבודות יפות. נכון, זה עבודה, זה לא קל, זה לא, דורש קצת יותר זמן. אבל בסך הכל אני חושבת שזה פחות או יותר אותו דבר, כי תחשבו, ברגע שאני מסיימת עם השיופים, אין לי כל כך מה להוסיף ללקוחה. כי כל הקישוט נמצא למטה, אז אני חוסכת את כל הלאג ג'ל, את כל הזמן של הלאג ג'ל, לפעמים אני חוסכת אפילו מדבקות, אבנים, ציורים, כי הכל נמצא למטה. אז לפעמים זה מסתכם באותו זמן, אבל אין מה להשוות, מי שעובדת עם הידיים ומתקלף לה ויש לה בעיות, מה זה תהיה מבסוטית מהעבודה כזאת? ועכשיו אחרי שסיימתי, פשוט לוקחת עכשיו את ה... הפקת אקריל, כמו שאתן רואות אותי, הרבה מאוד פעמים עובדת. הנה אני אשים את זה פשוט לידי, כי אין לי מקום על השולחן. ועכשיו פשוט אני בונה, ובאקווריום, כמו שתמיד הסברתי, איך אני עושה. קודם כל אני הולכת לסי, אני מניחה את הכדור, ואני לוקחת את החומר למרכז הציפורן. ואז אני הולכת לקצה של הציפורן, שמה את הכדור ולוקחת אותו שוב כשאני הופכת את היד למרכז הציפורן. אז היא מקבלת את החוזק ואת האובי במרכז, כי זה נקודת השבר, ופה הן חוטפות את המכה, וכל הציפורן שלה מכוסה באקריל. גם אם אני אשים עוד כדור, תסתכלו, למרות שלא צריך סתם כדור, עוד כדור, זה לא משנה.
עדיף שבשיוף אתם תהיו יותר חופשיות, ולא תשימו לי מעט כדור, כאילו כדור קטן, ואז כשאתם תבואו לשייף, פתאום קצת מהאקווריום יצא. למרות שגם שם יש כמה תרגילים שאפשר לעשות, אם במקרה שייפתם קצת מהעבודה. אז אפשר תמיד למעלה לעשות איזה שיבוץ, לעשות איזה קישוט עם ג'ל ופויל. אפשר לעשות משהו, מה שחשוב זה העבודה. לא לפחד לשייף. אז אני תמיד טיפה מגזימה באקווריום, שמה קצת כדור יותר עבה, בשביל שלא תהיה לי בעיה, בטח בעבודה כזאת, שאני לא רוצה שהראש שיוף, שהראש שיוף, לא, אתם פשוט צריכות לראות את זה, איך ענת מזיזה לי את הראש, אני כבר בטראומה מזה. אני שמה עוד כדור, כדי שהראש שיוף לא יקלקל לי את העבודה. אז אני אמשיך כדי לשחרר קצת את ענתי שמתפתלת פה כבר עם המצלמה ויש לה לקוחה, ואני אחזור אליכם בהמשך, אני אראה לכם ככה את התוצאה הסופית. לבינתיים אני עושה לה מילוי ואחרי זה שיופים רגיל, אז או שאני אצליח לחזור כבר עם הפצירות או אני אראה לכם את הסוף של העבודה. זה פחות או יותר סרטון שהעליתי האמת לא מזמן, שעשיתי כמעט אותה עבודה עם ציפורני מניפה. תסלחו לי, אני פשוט אוהבת את זה והחלטתי לצלם שוב פחות או יותר את אותם מוטיבים ששמתי על הציפורניים. בעין הטוש. טוב, אז החלטנו על מדבקות ושיבוץ, שזה נראה מדהים. תביא לי את היד השנייה. וגם פה נעשה מדבקות גדולות. אני אף פעם לא סומכת על הדבק של המדבקות. אני תמיד תמיד אשים מעט דבק. תורי לי. זהו, רק כמה דקות שזה התייבש. תביא לי לראות. זהו, כמה דקות שזה התייבש, תוכל לשים על חומה.
צריך לעבוד עם כפפות מחר. אפילו להרס את הצפרניים. אבל יש לך אקווריום. תראי, פחדת שלא יראו. תסתכלי איך רואים את זה. תראו בנות. את יכולה לשים במכונה פה. ולהביא לי את היד השנייה. להוריד אותה. אני לחוצה, אל תשימי לה. לא, אני... זה בסדר גמור. את מכירה את זה שיש לקוחות ש... מה שדיברנו מקודם, שהן לא רפואיות. אני רגילה לזה שנים, אז אני אומרת לה תרפי. אין בעיה. אני באמת לחוצה בלעב הזה, אבל יש אנשים שבאים סתם ככה, בלי כלום שום סיבה. איי, את לא יודעת. עם פחודות, ושאני לפצה אותם, אני יודעת. כן, הפציעות כן, אבל... אבל אני כבר לא. לא, הפציעות זה משהו אחר, אבל אני מדברת שאת מורחת לק, והיא לחוצה והיא יושבת. זה גם... לא, למה הם עושות ככה? כדי שגרירות איך זה יוצא צבע לאצבע. נכון. אני מורחת האצבע ואני מראה להם. כן. אני אומרת, את בטוחה מה שאתה עושה? כי מספיק עשו לי פעמיים. ברור. חזרו לה אחרי שעה, אמרו לי לא רוצה את הצבע הזה. ברור. אני העליתי סרטון אפילו על זה. ברור. ראיתי. בטח, איזה שאלה. הניסיון, הנה בנות תראו. הניסיון כבר... מראה זהו בנות, סיימנו. וכמו שאתם יכולות לראות כבר... עשיתי לה קצת שפיץ, כי זה מה שהיא רצתה, והמדבקות, והאקווריום, והבייבי בומר, וכל הבלגן הזה, ואני מאוד מאוד אוהבת. מקווה שגם את אוהבת. יופי, אחלה, תודה רבה. תודה שצפיתן, ונתראה בסרטון הבא.